50 שנה עברו מאז הוציאה להקת הביטלס את אלבומיה הראשונים, אבל הביטלמניה מסרבת לדעוך. השבוע התקיים בחולון פסטיבל הביטלס בפעם השישית. איתנו באולפן נמצא יואב קוטנר, או בשמו המלא יוד, ביטלסולוג ידוע עוד מהתקופה שקראו להן פה חיפושיות הקצב, כשעוד עברתו אותן. בצדק דרך אגב. אז בצדק? כן, ביטלס זה לא חיפושיות, כי זה כתוב בתור ביט. הקצביים. כן. זו הפעם השישית שהפסטיבל נערך, אז מה עוד אפשר לחדש? הרי אין אלבומים חדשים. איך אפשר עוד להביא זווית מעניינת? קודם כל, מתברר שאנשים אוהבים את הזווית הישנה והטובה. אנשים עדיין רוצים לשמוע את השירים כמו שהיו. השינויים שחלו בפסטיבל הזה השנה היו קודם כל הגודל שלו. זה נהיה פסטיבל שכולל הרבה מופעי חינם בחוץ, ומסיבות, וכל מיני פעילות לכל המשפחה. דבר שני, התחלנו להכניס, עיריית חולון חושבת על זה בתור פסטיבל בינלאומי, ופועלים בעניין הזה. השנה היו כמה מופעים שמגיעים מחול. יש להקה נהדרת מארצות הברית שקוראים להם ליברפול לג'נדס, שהם, את יודעת, יש המון הרכבים שמחכים את הביטלס, גם בארץ יש לפחות 5 להקות כאלה, והם נחשבים בין הכי טובים בעולם, ואחות של ג'ורג' הריסון תבוא איתם ותספר את סיפור הביטלס. אתה נוגע בזה שיש המון להקות שמחכות את הביטלס, אבל תופעה כמו הביטלס בעולם הפתוח והנגיש והחשוף של היום כבר לא יכולה להיות. השפעה כזאת של להקה על העולם כבר לא יכולה באמת להתרחש. בימינו, את יודעת, יש מיליוני להקות, וכל אחד יכול בבית תוך כמה דקות להוציא שיר חדש לאינטרנט, וברור שלא תהיה, אין כיום להקה אחת שכל כך משפיעה אומן, לאו דווקא להקה, גם אומן בודד. זו תופעה שהייתה... מה שמדהים שזה עדיין מדבר על הקהל הצעיר. אז הנה, גם אחרי כל כך הקהל בשביל. הצעיר גם עלה להופיע בחולון, בקניון בחולון, להקת ילדי מרכז שטיינברג, שעלו עם Let It Be, בואו נציץ לזה. איך אתה מסביר את זה? זה באמת עובר? זה נכון לכולם, זאת אומרת, הקהל יכול להיות מורכב משנתיים ה-99, כמו משחקי פאזל. יש מסכנים כמוני, בני 50 פלוס, ועד חבר'ה צעירים, תשמע, אני מכיר את זה מהבית שלי, הילדים שלנו גדלו על הביטלס, ומה שמעניין שזה מוצא חן ביניהם, לא בגלל שההורים שומעים את זה, אלא הם גלים את היופי שזה בעצמם. יש משהו במוזיקה הזאת שהוא באמת כנראה נצחי. גם אתה עולה בהופעת אורח משלך לתקליטייה. אני בדרך כלל המנחה והמנהל האומנותי של הפסטיבל. והפעם אני גם קצת מדג'ה, כמו שהייתי צעיר. כן, יש שם מסיבת ריקודים כזאת. עוד אני עוד רוצה רק להזכיר הרכב מחול שהוא מאוד מיוחד, הוא נקרא מוזיקה נודה, וזה הרכב מאיטליה, שהוא בעצם זמרת ונגן קונטרבאס. וזה כבר מרמז על זה שהצליל יהיה מאוד מיוחד ושונה ממה שאנחנו רגילים לשמוע את הביטלס. כן, זאת קצת פרשנות מעניינת לביטלס. זו, הפרשנויות זה העניין של ימינו. ויש הרכב אחר ישראלי שנקרא דן קיי and the movement of rhythm, ושם הוא הפך את כל השירים של הביטלס לקרנבל כזה פאנק, ריקודי, מסעיר, עם הרבה אורחים, שלום גרוניך וגלי אתרי ויוסי פיין ומאור כהן וירמי קפלן, ורדבנד ושרי ועוד ועוד ועוד, ופשוט חגיגה באמת כיפית. מאוד מרגש. אם כידען גדול במוזיקה ובביטלס, לבחור שיר אחד שלהם? טוב, יש את השיר שמזכיר לי את אשתי, אז זה הכי קל. Something. היפה ביותר. יואב קוטנר, תודה רבה שבאת. מרכז שטיינברג, חולון. כן.